שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא סטה משפט, לא תכיר פנים, ולא תקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף, למען תחיה, וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תיטע לך אשר כל עץ אצל מזבח אדוני אלוהיך אשר תעשה לך, ולא תקים לך מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך. לא תזבח לאדוני אלוהיך שור ושה אשר יהיה בו מום כל דבר רע, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. כי מסה בקרבך באחד שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, איש או אישה אשר יעשה את הרע בעיני אדוני אלוהיך לעבור בריתו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים וישתחו להם, ולשמש או לירח או לכל צבא השמיים אשר לא סוויתי, והוא גדלך ושמעת ודרשת היטב, והנה אמת נכון הדבר נעשת התועבה הזאת בישראל, והוסת את האיש ההוא או את האישה ההיא אשר עשו את הדבר הרע הזה אל שעריך, את האיש או את האישה, וסקלתם באבנים ומתו על פי שניים עדים או שלושה עדים, יומת המת לא יומת על פי עד אחד. יד העדים תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה, וביערת הרע מקרבך, כי יפלה ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר אדוני, ושמרת לעשות ככל אשר יורו.
יורוחה על פי התורה אשר יורוחה ועל המשפט אשר יאמרו לך תעשה לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל והאיש אשר יעשה וזדון לבלתי שמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך או אל השופט ומת האיש ההוא וביערת הרע מישראל וכל העם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך וירשתה וישבת בה ואמרת אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביב אותי שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו מקרב אחיך תשים עליך מלך לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא רק לא ירבה לו סוסים ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס ואדוני אמר לכם לא תוסיפון לשוב בדרך הזה עוד ולא ירבה לו נשים ולא יסור לבבו וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד והיה חשיבתו על כיסא ממלכתו וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו למען ילמד ליראה את אדוני אלוהיו לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם לבלתי רום לבבו מאחיו ולבלתי סור מן המסווה ימין ושמאל למען יאריך ימים על ממלכתו הוא בניו בקרב ישראל לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל אישי אדוני ונחלתו יאכלון ונחלה לא יהיה לו בקרב אחיו אדוני הוא נחלתו כאשר דיבר לו וזה יהיה משפט הכהנים מאת העם מאת זובחי הזבח
אמשור אמסה ונתן לכהן הזרוע והלחיים והקיבה ראשית דגנך תירושך ויסחריך וראשית גז שונך תיתן לו כי בוא בחר אדוני אלוהיך מכל שבטיך לעמוד לשרת בשם אדוני הוא בנאו כל הימים וכי יבוא הלוי מאחד שעריך מכל ישראל אשר הוא גר שם ובא בכל אוות נפשו אל המקום אשר יבחר אדוני ושרת בשם אדוני אלוהיו ככל אחיו הלוויים העומדים שם לפני אדוני חלק כחלק יאכלו לבד ממכריו על האבות כי אתה בא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם לא ימסה בך מעביר בנו וביתו באש קוסם קסמים מעונן ומנחש ומכשף וחובר חבר ושואל אוב וידעוני ודורש אל המתים כי תועבת אדוני כל עושה אלה ובכלל התועבות האלה אדוני אלוהיך מוריש אותם מפניך תמים תהיה עם אדוני אלוהיך כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו ואתה לא כן נתן לך אדוני אלוהיך נביא מקרבך מאחיך כמוני יקים לך אדוני אלוהיך אליו תשמעון ככל אשר שאלת מעם אדוני אלוהיך בחורב ביום הקהל לאמור לא אוסף לשמוע את קול אדוני אלוהי ואת האש הגדולה הזאת לא אראה עוד ולא אמות ויאמר אדוני אלי היטיבו אשר דיברו נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך ונתתי דברי בפיו ודיבר עליהם את כל אשר אסוונו והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי אשר ידבר בשמי אנוכי אדרוש מעמו אך הנביא אשר יזיד לדבר דבר בשמי את אשר לא סיוויתיו לדבר ואשר ידבר בשם אלוהים אחרים ומת הנביא ההוא וכי תאמר בלבביך איך נדע את הדבר אשר לא דיברו אדוני אשר ידבר הנביא
בשם אדוני, ולא יהיה הדבר, ולא יבוא הוא הדבר, אשר לא דיברו אדוני, בזדון דיברו הנביא, לא תגור ממנו, כי יכריז אדוני אלוהיך את הגויים, אשר אדוני אלוהיך נותן לך את ארצם וירשתם, וישבת בעריהם ובבתיהם, 3 ערים תבדיל לך בתוך ארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה, תכין לך הדרך ושילשת את גבול ארצך, אשר ינחיל לך אדוני אלוהיך, והיה לנוס שם כל רוצח, וזה דבר הרוצח אשר ינוס שמה, וחי אשר יכה את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ואשר יבוא את רעהו לחטוב עשים, ונדחה ידו בגרזן לכרות העץ, ונשל הברזל מן העץ, ומסע את רעהו ומת, הוא ינוס אל אחת הערים האלה, וחי פן ירדוף גואל הדם אחרי הרוצח, כי יחם לבבו והסירו, כי ירבה הדרך והיכהו נפש, ולא אין משפט מוות, כי לא שונאהו לא מתמול שלשום. על כן אנוכי מסווך לאמור, 3 ערים תבדיל לך, ואם ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך, כאשר נשבע לאבותיך, ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך, כי תשמור את כל המצווה הזאת לעשותה, אשר אנוכי מסווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך, וללכת בדרכיו כל הימים, ויאספת לך עוד 3 ערים על 3 האלה, ולא ישפך דם נקי בקרב ארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, והיה עליך דמים, וכי יהיה איש שונא לרעהו, ויערב לו וקם עליו, והיכהו נפש ומת, ונס אל אחת הערים האלה, ושלחו זקני עירו, ולקחו אותו משם, ונתנו אותו ביד גואל הדם ומת. לא תחוס עינך עליו, וביערת דם הנקי מישראל, וטוב לך.
לא תסיר גבול רעך, אשר גבלו ראשונים בנחלתך, אשר תנחל בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה. לא יקום עד אחד באיש לכל עוון ולכל חטאת בכל חטא אשר יחטא על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר, כי יקום עד חמאס באיש לענוס בו שרה, ועמדו שני האנשים אשר להם הריב לפני אדוני, לפני הכהנים והשופטים אשר יהיו בימים ההם, ודרשו השופטים היטב, והנה עד שקר, העד שקר ענה ואחיו, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, וביערת הרע מקרבך, והנשארים ישמעו ויראו ולא יוסיפו לעשות עוד כדבר הרע הזה בקרבך, ולא תחוס עיניך נפש בנפש, עין בעין, שן בשן, יד ביד, רגל ברגל, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. והיה כקרבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם, ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראו ואל תחפזו ואל תערסו מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. ודיברו השוטרים אל העם לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר ארס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יקחנה. ויאספו השוטרים לדבר אל העם, ואמרו, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו.
והיה כחלוץ השוטרים לדבר אל העם ופקדו שרי צבאות בראש העם כי תקרב אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום והיה אם שלום תענך ופתחה לך והיה כל העם הנמצא יהיו לך למס ועבדוך ואם לא תשלים עמך وعاصف عمך ملحمة وصرت عليها وانثناها أذناي إلهيخ بيديخ وهكيثا إذ كل زخوراه لفي حارف راق النشيم وهالطاف وهبما وخول أشر يهي بعير كل شلاله تفوز لخ وأخلت إث شلال أويبيخ أشر نثان أذناي إلهيخ لخ כן תעשה לכל הערים הר חוקות ממך מאוד אשר לא מערי הגויים האלה הנה רק מערי העמים האלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לא תחיה כל נשמה כי החרם תחרימם החיתי והאמורי הכנעני והפריזי החיווי והיבוסי כאשר סווך אדוני אלוהיך למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם אשר עשו לאלוהיהם וחטאתם לאדוני אלוהיכם כי תסור אל עיר ימים רבים להילחם עליה לתפסה לא תשחית את עשאה לנדוח עליו גרזן כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במסור רק עץ אשר תדע כי לא עץ מאכל הוא אותו תשחית וחרדת ובנית מסור על העיר אשר היא עושה עמך מלחמה עד רדתה כי ימסה חלל באדמה אשר אדוני אלוהיך נופל לך לרשתה נופל בשדה לא נודע מהיכהו ויעשאו זקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל והיה העיר הקרובה אל החלל ולקחו זקני העיר עגלת בקר אשר לא עובד בה אשר לא משכה בעול והורידו זקני העיר ההיא את העגלה
אל נחל איתן, אשר לא יעבד בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל, וניגשו הכהנים בני לוי קיבם בחר, אדוני אלוהיך לשרתו ולברך בשם אדוני, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע וכל זקני העיר ההיא הקרובים אל החלל, ירחסו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל, וענו ואמרו ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו. כפר לעמך ישראל אשר פדית אדוני, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל, ונכפר להם הדם, ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני אדוני.